פירואט. זה בלרינה, אני גם מגפת. פליה. קפיצה. חנה, אלא ילדים ממזרים, מתעללים. וכן. יש לה אופי, יש לה... מוחדת על קצות האצבעות. מצלמה. את רואה יקר, היא נוחתת על קצות האצבעות. לא צריכים לחבר, נספיק אחת. זאת תופעת טבע, עכשיו זה לא בעיה שהיא קטנה וקופצת, כשהיא תגדל קל, היא תפיל אותה. כמה היא גדלה? היא יותר גבוהה ממך. או, סופרמן! צריך להגיע מן השנייה, אבל... נורמלי, כמה ידיים יש לי כבר.